אני, כפי ששומעים במפתע שלי, יהודי שעלה מצרפת, תוך ציונות, והצטרפתי לרבנים לזכויות אדם, כי אני חושב שיהדות וזכויות אדם חייבים ללכת בכפיפה אחת. הציונות בעיניי היא אומרת שיש מקום פה לשני העמים. אנחנו לא צריכים לדחוק אחד את השני החוצה, להפך. ולכן אני פה בחאן אל-אחמר תומך במאבק של הבדואים שהם נמצאים מאחוריי. להישאר פה בחאן אל-אחמר, הארץ הזאת היא גדולה מספיק לשני עמים. אתם רואים את המדבר מסביב, יש המון מקום. ולמטה יש הפגנה של פלסטינים. בתוך יהודי ציוני אני רוצה את העצמאות שלי, אני רוצה את הזכות להגדרה עצמית שלי, ואני חושב שמגיע גם להם, לכולם מגיע זכות להגדרה עצמית. אני במיוחד מרגיש קרוב לבדואים, שלא חשוב להם כל כך לאומיות כזאת או אחרת. הארץ שייכת לאלוהים, הריבונות שייכת לו, זה האמונה המשותפת שלנו, ואני חושב שיהיה לנו עתיד משותף. אז מכאן, מחאן אל-אחמר, רוצה להשמיע הודעה אופטימית זאת. שבת שלום.